חיל אמר, איש, איש כי תשתה אשתו, מעלה בו מעל, מעלה למטה, מעלה למעלה. שמע, עשה נורא עם הגאון החידה, עליו השלום, זכותו תעמוד לנו. הוא היה באיטליה, שנים רבות. הוא נזכן לדד 22 שנה מחוץ לירושלים. היו הרבה סיבות. הוא הלך לאסוף כסף לעניי ירושלים, והלך זה, אחר גם היה עוד סיבה. סיבה עיקרית שהרבה לא יודעים אותה, מפני שבזמנו היה הרשש עליו השלום, רבנו שר שלום שרבי, הוא היה רבו בקבלה. הם חתומו יחד על המכתב של החברה שהם עשו יחד התאגדות, שותפות בעולם הבא. היו 12 חכמים, ביניהם האחרון שבהם הצעיר היה הרב חידה, הוא היה צעיר לימים יחסית. יום אחד התאספו יחד שלושתם, הרשש, רבנו שר שלום שרבי, בחיים דולרוזה, בעל התורת חכם, ואיתן הגאון רבנו חיים יוסף דוד אזולאי והרב חידה. הלכו וקנו איזה חדר שסמוך להר הבית, קומת גג. ועלו למעלה וצמו 3 ימים ו3 לילות, התענו ולבשו שק וטבלו במי קרח, והיו עושים ייחודים רבים. ועמדו שם על הגג, תשמע רגע, תשמע, באמצע, באמצע. ועמדו שם על הגג, ויחדו ייחודים מול הר הבית. מתי יעקור הקדוש ברוך הוא את העבודה זרה מארצנו? מתי יעקור את שונאי ישראל מתוכנו? זה הם ישבו והתחילו, למה? הם ידעו, השטן נמצא פה. עושים לנו חגיגות, אז הם לא מבינים כלום בין ימינם לשמאלם. רבנו הארי, ככותב רבי משה חגיז בספרו אלה מסעי, רבנו הארי לפני 450 שנה שחזר ממצרים לעלות חזרה לירושלים, חשב לבוא לירושלים, הגיע להר הזיתים, ראה את השטן בכבודו ועצמו עומד עם שני רגליים, רגל אחת על הר הבית, איפה המסגד שלהם, הטומאה שלהם, ורגל שנייה על הטומאה של הנוצרים, בתוך הרובע הנוצרי. אתם כבר יודעים איפה. ועמד עם חרבו של עופה בידו, אמר השטן לרבנו הארי, דע, שאם אתה נכנס, אני הורג אותך, כי אתה משיח בן יוסף. ואני לא אתן לך להיכנס לפה. עמד רבנו הארי מרחוק והתפלל, והוא יליד ירושלים היה, עד גיל 6 הוא היה בירושלים, רק היה יתום, אמא שלו לקחה אותו להתפרנס אצל הדוד מרדכי פרנסיס במצרים. אז עכשיו הלחזור, לא יכל, היה בן 36, 30 שנה שעזב את ירושלים. עמד שם, עמד פה קבר חולדה, פה קבר כלבה סבוע, שם קבר שמואל הנביא, וחנה אמו משם עלה עד צפת, וישב בצפת, זו הסיבה שישב בצפת. וישב בצפת כולה שנתיים. אז מה ראינו? ששם התומעה, איפה נמצאת? כאן בפנים, על זה היה הזה. שזה הרשש, שהוא ניצוץ נשמת רבנו הארי. הלך ולקח איתו עוד 2-3, כמו בדין, והתחילו לעשות ייחודים. פתאום באה רוח שערה ובלבלה אותם. ויצאה בת קול משמיים ואמרה, נגזר עליהם שאחד מהם ימות השנה, אחד יגלה ואחד יישאר. שטן לא נותן, כיוון שהם רצו להביא משיח לפני הזמן. הרשש נפטר באותה שנה, תקלז, תף קוף למד זין. הרב חידה אותה שנה יצא לגלות. ואז גלה, והיה הולך ממדינה למדינה נסכן, מקום למקום. והיה רואה את צבר ישראל בהרבה ערים שאין להם דת, אין להם תורה, ימלמד אותם, ימסדר להם מה שהם צריכים, חזנים, קוראים. והוא מתאר בכמה מתשובותיו, אתה קורא באיזה מדינות הוא לא היה, כל הארצות, אפילו בארצות אירופה. הוא היה אצל הגאון הפני יהושע, בחייו. והפני יהושע הוא כותב, נתן לי את חיבורו על מסכת כתובות שיצא לאור באותה ימים. קיבל אותי בכבוד גדול, פגש את רבי נתן הכהן אדלר, זה רבו של החתם סופר, ועוד כמה מגדולי ישראל האשכנזים אהבו אותו אהבה עזה. ולא רק להם, כל איפה שהוא היה, היה נאהב. היה באיטליה, ישב בליבורנו, שם, זו עיר ואם בישראל, שם, משם כל הספרים, והיה שם בית דפוס יהודי הראשון, שהדפיס המון ספרים של יהודים, והרבה רבנים הדפיסו שם את ספריהם. למשל הרב יוסף חיים,
זה כבר שתי דורות אחר כך, כתב ספר בערבית חוקי אנשים. אני זכיתי לתרגם אותו לפני 30 שנה, מערבית לעברית. קרא אותו קנון נסה, חוקי אנשים. עכשיו היה אסור, בבגדד היה חוק שאסור להדפיס ספר יהודי בשם חוק, כי רק הממשלה, מלכות, מחשמם, יש להם רשות לכתוב חוק. אז הוא מה יעשה? שלח את זה לליבורנו, ולכן יש את ההוצאה הראשונה בדפוס ליבורנו. כל הספרים שלו היה מדפיס בירושלים, הוא לא כתב אותם בירושלים. אבל ירושלים ובגדד זה היה אותה, זה אותם, אותו זה זבאלי, שולטים, אלה שולטים פה ואלה שולטים שם, אז פחד להם, גזרת מלכות. אבל הרב חידה היה שם בלי סוף, הוציא ספרים בלי סוף. והנה היה ערעור על איזו אישה אחת, מאחד מגבירי הקהילה, שהיא פרוצה והולכת עושה כל מיני מעשים. ואף אחד לא יכול לדבר, מה שהיו מנסים. למה? כי זה פרצה קוראת הגנב. כשהיו מוכיחים את הנשים, כל אחת הייתה אומרת לבעלה, שתוק, שתוק, לך תראה את ההיא, שכל הרבנים נמצאים אצלם בבית, תראה מה היא עושה, אני ראיתי אותה, ואני זה. הגיעו הדברים לאוזני הגאון חידה. הלך לחקור למה הרבנים לא מטפלים, פחדו הרבנים, היה להם איזה קשרים עם המשפחה שם, והמשפחה היו אלימים, ופחדו מהם, שתהם קשרים עם הממשלה, שלא יעשו להם איזה משהו, שתקרו, אמרו לנו, מה לנו ולצרה הזאת. אנחנו לא קיבלנו עדויות, לא יודעים, לא שום דבר. אמר הרב חידה, אין דבר כזה, קנה קנאת השם צבאות. הלך קרא לבעלה, צעק עליו. לא בעלה, שתוק, מה אתה מדבר? איך אתה מדבר? זו אשתו, אשתו, שתו. אמר לו, בסדר. בזמן שבית המקדש קיים, היה פרשת סוטה. אתה מוכן, תביא אותה לבית הכנסת, אני אביא 10 אנשים, אני לא אעשה כלום, אני רק אקרא פרשת סוטה. ואני אגיע לפסוק, לאמירה האישה, אמן, אמן, והיא רק תגיד אמן. ותאמר פעמיים אמן, כמו שאמרה הגמרא, אמן מאיש זה, אמן מאיש אחר. למה לפעמים מוחשד בא באיזה גבר מסוים, זה לא הגבר הזה, זה גבר אחר. אז שלא תגיד, אני אמרתי אמן, כוונתי על הגבר הזה. לא, אמן, אמן. אז הוא אומר אותה, אמרה, כן, החצופה עזת פנים הזאת, באה לבית הכנסת. נכנסה שם, הושיב אותה שם באיזה מקום בצד, שם עליה כיסוי שלא תתנף את המקום. והוא פתח את הספר תורה בארון קודש, תוך הארון, וספר תורה מוגה היה, הכל כמו שצריך, וקרא אותו הרב חידה, אבל אין לנו הקלטה של הקריאה שלו. הקרא את זה בטעמים, בנקודות, כמו שצריך, את כל פרשת סוטה. והגיע ואמרה האישה, אמן, אמן, שתק, והיא אמרה, אמן, אמן. קרא את הכל, סיים, אמר לה, יכולה לצאת. עוד לא קמה, התחילה ללכת, תקיים בה הפסוק, צוותה, ביתנה, ונפלה יריחה, אמר לה, תוציא אותה, תוציא אותה, תמת בית הכנסת. יצאה מהמפתן של בית הכנסת, נפלה ומתה. מיד כעסו עליו, רצו להרוג אותו, וזה הוא ברח משם, ברח משם, הלך לטוניס. טוניס שהיה שם איזה שנתיים עד שהתקררו הרוחות, אחרי זה חזר, הסתובב, סופו שנפטר בליבורנו, נקבר שם הזמנית, עד שהביאו אותו בשנת תשכ, הביאו אותו לכאן. אז אם כן, מפה תראה כמה זה פרשת סוטה,